Ako Baruti je. ישעיה הנביא אומר, אם תשיב בשבת רגליך על זאת חברתיך בים קודשי וקלעת לשבת העונג, לקדוש אדוני מכובד. הגמרא בשבת דף חוף י"ג אומרת מה הכוונה שלו, אם תשיב בשבת רגליך שלא יהיה דוכח של שבת כמו דוכח של העול. אתה בחול, מהר לעבודה שלו, הולך בריצה. שבת הולך לאט לאט, מנוחה. למה? כאילו נגמר הכל מלאכתו בערב שבת. ולא, על מה נראינו לרוץ? למה לרוץ? חוץ, מה שהולך לבית כנסת, או לבית מדרש, לשמוע תורה, זה מותר לו לרוץ. זה הגמרא אומרת, מסכת ברכות דבב אמר בזירה מרש הווה אמנה שהחכמים הייתי רואה אותם רצים הולכים לבית המדרש הייתי אומר שהם נועשים טוב זה נגד קודשת שבת למה רצים? כתוב לא יהיה דוחת שבת כמו דוח של חול אחר כך שמעתי דברי רבי יוחנן שאמר מצווה לרוץ ביום שבת, אפילו ביום שבת, לדבר מצווה. נמצא או בתכנסת, להתפלל, או לבית המדרש ללמוד תורה. זה מראה חיבה, נמרץ. אפילו שעדיין הוא לא אחר, יכול להגיע בזמן. אבל כשהוא רץ, מראה חיבה לדבר, שהוא אוהב את זה. זה להגיע קודם, להגיע אחר קודם. אברה אבינו עליו שלום, איש החסד, יש לו מצאת השכינה, וירא אליו אדוני ואלוני ממרא, והוא וירא בני שלושה אנשים, וירא שקלתם, רץ, למה לא ירוץ? לאט לאט, ואני אבטבו. חיבה של מצווה. גמלות חסד הייתה כבועה בלבו. יאוהב לעשות חסד. ולכן מרוב חיבתו, רץ לקראתם. לא אשתפק בזה, ואלא בקר רץ אברהם. זו עוד ריצה. בשביל להכין להם את הסעולה. רץ אברהם. הזוהר אומר, הריצה בתרגום ריאתה, שאדם שהוא רץ אומר ריאתה, אומר, זה פירוש הפסוק, מלך אסור בר הרצים, מה זה? מלך מלכו של העולם, קשור בעבותות הבא עם עם ישראל, שוכן איתה בתוך תמותם, למה? בשביל רעתים, שתי הריצות של אברהם, בשביל לעשות מצווה, צריכו, הוא אוהב את ישראל. זה הריצה לדבר מצווה היא טובה. הגרא דפרקה ריאתה, זה שואל הגמרא. הסכר שהאדם הולך לשמיע תורה, התחעקר החיבה שלו לתורה. לכן זה הסכר הגדול. וכן, אין בזה יהיה שום אסור, אלא בשבת מותר. אחר כך, לקדוש השם מכובד. מה מכובד? מרבד אותו מלבושים. לא יהיה מבושך של שבת כמו מבושך של חול. מבושך של חול, אדם לא מקפיד. יש בגדי עבודה, ואיך לעבוד. עם שבת, בגדים מיוחדים, מיוחדים. יפים ונעמדים, זה שיראה שזה כבודו של שבת, זה כבוד שבת. לכן יהיה בו שפה, בשבת רבי יוחנן קרא למנה וכבד אותי. הלבוש של האדם מכבד זו, אני לובש ככה כשצוח,
כמו איזה פעיל אחד, דתיים, לא, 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 לא מתחילים בו. לובש כמו אבנדי, לובש יפה, אז מתחשבים בו. זו כבוד, גם כן אתה, לא כשאמר לך, אתה מלבוש יפה, שיקו רבת. זהו, בכנוס השם, מכובד. איזה מכובד החמת הבריות. ולחשוב, סתם אומר ישעיה הנביא, מה מלאים? אם תשאר בגלך, אם תעשה את זה, אז תתענק על אדוני, לקפתיך בת הארץ, לפרפה בעל המזה, קרק את העולם הבא, כי פי אדוני ידבר. תראה, אני לא אומר את זה ממני, אני אומר שמו של הקדוש ברוך הוא, פי השם דבר. רבנו לעזר, מי זה אומר? רבותינו אומרים, אחרי מתן תורה, אחרי ההלכות שאמר משה רבנו, אין לחדש דבר. אין נביא מחדש דבר חדש. הכל היה, זה מביא משה רבנו. בזמן פטירתו של משה רבנו, 30 יום בכו על משה רבנו. אין. משיח השם כגמר, גמר חסיד, כי פסו אמוני בבני אדם. מי יראה את משה רבנו? ועכשיו, היה לי עין, נחמד כל עין. איזה עין, כשלושים מי בחו. לא יכלו להוסיק ולא למדו תורה. אבל עשו בשלמו תורה. אחרי 30 יום, באו לדוק את עצמם, שכחו שלפים אנחנו. הם יודעים, כל אחד שמשלנו, 3,000 מלאכות שכחו. אמרו, נשאל את יהושע בן נון, זה במקום שלו, באו אצלו. אמר להם, אני גם נזהה, גם אני שכחתי. לך שאל את מהקדוש ברוך הוא. טוב, שאל. בא לשאול מהקדוש ברוך הוא, אמר לו, בני, אלה המסורות שהשם שטובה את משה, לומר לך, אני לא יכול. לא אפשר להוסיף. תלמדו תורה, תתפפשו, ותלמדו דבר בתוך דבר. כך היה. עשה עזירן, עותניאל בן קנז בפולו. גיסו של כלב בן יפונה, היה עותניאל בן קנז. כלב בן יפונה הקניזי, כן? הוא היה חכם גדול, והיה לו תלמידים הרבה, תלמידים חכמים את רבותיהם, ואז החזירו אותם לאט לאט, ופטפולו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד את זה, להגיד ליהושע. יהושע הנביא, למה לא יגיד לו? נאמר לך, אין שער, אין לה מצוות, צבא השם משה. אז יש דברים, כתוב בספר נביאים, שלא כתוב בתורה. איך זה? כמו זה, שתשעים ושבת הגליך, כבוד השם מכובד. איך זה? אומר לך יהושע בן נביא, אתה חושב שאני אמרתי, כי פי השם דבר. זה היה לך למשה בסיני, היה בעל פה. לך למשה בסיני, זה בעל פה. אבל הוא רצה לכתוב את זה, שחור אגבי לבן. כדי אנשים יזהרו בזה. כשהם רואים את זה בכתב, הוא תקיעות מחכימות. לכן אמר, אני לא אומר את זה ממני, כי פי השם דבר, לך למשה בסיני. גם בקר התרח שבועות העונג, שמכבדים את השבת, מאכלים חשובים, טובים, גם זה פי השם דבר. בקר התרח שבועות העונג. מי אין? אני אומר, אני. קדש ברוך הוא אמר. קדש שמכבד את השבת, זוכה לעושר גדול. הגמרא בשבת, קוף יוטט. כשמעשירים של בבל, היו עשירים מאוד. למה זכו לכך? שהם מכבדים את השבת.
בכלל כמו שבת, בערב שבת, להתרחץ. לפני שילבוש בגדי שבת, קודם כל להתרחץ. אולי יש לי זיעה, דברים כאלה, זה לא יפה. אתם יודעים, יישארו מקיותם, יישארו בכבודם. אז לכן צריך להתרחץ קודם. יש פרשת ויקרא במדרש רבה, במדרש רבה, היה הלל זקן, לומד עם תלמידה בערב ערב שבת. גמר ללמוד, אבל עכשיו אני הולך לעשות מצווה. מה, איזה מצווה עושה? רכו אחריו, עקו אחריו. מה עושה? הלך נס לבית המלחת והתרחץ. אמרו לו, וכי זו מצווה היא? אמרו להם, כן, זו מצווה היא. תראו, יש שמים אנדרטי של מלך. שימו אותו, תחפוש של המלך, בכל גבוה, ויש אדם מיוחד ממונה על זה, כל יום רוחץ את זה, שלא יהיה עפר, שלא יהיה אבק, רוחץ אותו, משטף אותו, מקבל על זה חודשית, מזכורת. אני... שכתב עליי בסלם אלוהים ברא את האדם. לא כל שכן שהקדוש ברוך הוא קובע לי שכר, אני הולך, רוחץ, שוטף, זה צלם אלוקים. זה הנתן של מלך. גם הרב אליהו זקן. גם הרופאים אומרים, יש באדם, בבשרו של האדם, בעורו של האדם, יש בקווי הפרוס קוראים אותם, כמו לקווי דקים, דקים, לא רואים אותם. והם מפנטים זיעה שבתוך הלבוש של האדם מסתבר בפנים, יוצא לחוץ. זו זיעה לא טובה, לא בריאה. וכשהוא רוחץ, זה הדקים פתוחים, וזה יוצא הזיעה הזאת. אם לא מתרחץ, זה נסתם באבק, נשאר בפנים, זה מביא מחלות. בכלל, כבוד שבת, לא לערוך סעודות גדולות בערב שבת. הגמרא בגיטין, דף ל"ח אומרת, שתי משפחות היו בירושלים. אחת קבעה סעודתה בערב שבת. היו מתאספים, אוכלים ושותים. על ידי שאוכלים ושותים כל כך בערב שבת, שעודות גדולות, הם תאבון בלילה לאכול. אוכלים בקווי קושי. איפה כבוד שבת? לאחת הייתה קובעת שעודתה ביום שבת. בשעה שהרב דורש, הם קום שלך ישמעו את הדרשה, ויושבים ואוכלים. ושתיהם נעקרו מן העולם. התמוטטו ונעשו עניים, הם בקרעו ונפלו. למה? פקעו בעבודו של השבת. בערב שבת לא יחסי אדם שעבודה גדולה. בשום אופן. אפילו מצוות, לא כל המצוות שוות. יש מצוות מעילה. בין שהייתה בזונה. בין שהייתה שלא בזמנה ועשו מילה בערב שבת מותר לעשות שעודת מצווה אחרי ברית מילה. זה שעודת מצווה שמו של הסטן סמך מהם א' למד ראשי תיבות שעודת מצווה אין לעשות אינו שרה. למה? שהוא מחטק על בני אדם תראה ואני עשה דבר עבירה, אבל טוב, ועשה המצווה או לא עשה, עשה גם כן. ואחרי המצווה עשה, שעובדה, שעובדת מצווה. ואחרי עבירה עשה שעובדת מצווה, ולא עשה. וכאן תבין שכמה שעשה שעובדת עבירה, זה באונס, בלי שימת לב. אבל מצווה, שמח בה, לא ירדה, אבל עושה...
שעודת מצווה. זאת ממנו לפה. הייתו פה שטן, רזה הליל. לכן מצווה להשתתף, בצוות מצווה. בעינם שהוא פנוי. כן? כתוב, שבעה מנדים לשמיים. מזמזים אותו לזמן מצווה, ולא הולך. הוא יכול ללכת פנוי, למה לא תלך? שתף שדת מצווה. זה קשור לנשואין, חתן וכלה. בא זמנים אותו, בכבוד, תבוא. יהיה פנים חדשות. כן? והוא לא הולך. לא, אני לא הולך. חס ושלום מנודה. מנודה לשמיים. דבר חמור מאוד. למה? נקרא כאילו מזלזל במצווה. לא מתחשב בה. אז לכן, אם היה מילה בערב שבת, עושים סעודה גדולה לכבוד המצווה. אבל כמה שאפשר להקדים, לא לעשות זה סמוך לשבת, כדי שבינתיים יתעכל המזון, עד הלילה יהיה פנוי, יוכל לאכול בתיאבון. לכן נעשה את זה, סבב בבוקר, יעשו תקף את הברית, תקף יעשו את הסעודה. באופן שגמרו את הסעודה בצהריים, עד הלילה, יהיה לו תיאבון, יוכל שבת בתיאבון. מצד שני, שעת השיעור, זה שיעור קבוע, כזה, זה מקום קדושה, לא יעזוב כל מה שיש לו, וילך. לא ישחוד באותה שעה, או יקדים או יהיה אחר. באותה שעה, ילך וישמע שיעור. מסיר אוזנו לשמוע תורה, גם תפילתו תעייבה. למה זה? זהו שהוא שואל, מסיר אוזנו לשמוע תורה, לא שהוא לא רוצה תורה. אבל זה החכם, אמר כמה פעמים את זה, הדרשה הזאת. אני יודע אותה. לכן, גם תפילתו תעייבה. למה? אדם מתפלל, 18 ברכות. כל פעם, משחרית, מנחה, ערבית. גם אני שמעתי כבר. לא רוצה לשמוע אותך עוד פעם. אל תפילתו תעייבה. כמו שהוא עושה, כך עושים לו. צריך... תשמע עוד פעם, עוד פעם, שמוע תשמעו, תשמע בישן כמו שאתה שומע חדש, כמו שאתה שומע חדש. כל יום היום ובעיניך כחדשים, כדי שיזכור טוב ויוכל לשנן את הדברים. כן, זה אמרנו בימים שבת. בערב שבת יעשו מצווה שאי אפשר לדחות אותה. דיינו. כמו שאמרתי ברית מילה, יש הזמן קבוע. ביום השמיני, אמרו בזה עורתו. תקף אחרי זה, סעודה. אבל, בדיון הבן, הגיע יום שלושי ואחד, ביום ערב שבת. התחיל, זה מוצאי שבת. למה מותר? מגן אברהם אומר, כמו שבמילה, אסור לשחות את זה, מתי שהגיע הזמן הוא יכול למול אותו, חייב למול אותו. אם משאיר אותו ערל, זה עבירה. כל יום היום עובר בעשה. הלבוש אומר, אותו דבר פדיון לבן. כי התורה קבעה הזמן, בן חודש לבדה. נגיע היום 31, חייב לבדות. לא ידחה את זה. אם דוחה את זה, כל יום עובר בעשה. כך אומר הלבוש, אבל זה לא נכון. יש הבדל בין מילה לפדיון הבן. מילה אסור לשחות. אלא אם הוא ראוי לו את מילה, מיד תמול אותה. אפילו אחד מילה בין המסרים. אחרי ראש חודש אב, הוא רוצה לשמוח. ותראה, ימים עצבים, אף אחד מכן. הגיע זמן מילה, אסור לשחות אותה.
אפילו מילה שלא בזונה. כבר היה לך רחוי. היה ילד חולה, לא עשו בתפילה בשמיני. ואחרי זה, יומם שלוש, בא רופא, אמר, זה מריא כבר, מותר לעשות בתפילה. אסור לדחות את זה. קודם שהוא דוחה את זה, בשביל אותו ערל, זה עובר ועשה. אבל פדיון הבן לא כך, פדיון הבן, מיום שלושה ועד, זה מנעו. רק מקדימים, זרזים מקדימים את המצוות. יש רק קצת קדימה, אבל לעבד זה אסור אותה זה. הוא בדויה מבין חודש לבדי, מאותו היום הלאה. לכן עבד זה אסור. זה רק הלבוש. הלבוש אומר שכל יום הוא עובר בעשים בדון הבן, זה לא הלכה. גם ספר תורת אמימה כתב אותו דבר כמו הלבוש, וזה לא נכון. הרשש, בן שמואל שאת רשון, בפירושו בגמרא בחורות, כתב, האמת, פדיון הבן, אין בזה שום איסור, רק זריזים הקדימים למצוות. לכן, אם חל יום שלושי ואחד, עושים בילה שלושי ואחד, או בלילה או ביום, אתה שרוצה. כי בסופו זה לא מעכב, זה בלילה, זה ביום. ואם כן, אחד בערב שבת, דוחה את זה למוצאי שבת. אפשר לעשות שזה לביא לילה. כדי שיבואו קהל, אנשים תלמידים ביום בעבודה שלהם, הוא עושה את זה בלילה, שאנשים יוכלו להשתתף. דר. ויש מדקדקים על קט יב תשצג פירוש ממולד של השחודש עד למולד השני יש כפתית ימים שכל יום עושים 4 שעות לחתי יודבט קט יב ואחר כך תשצג חלק אלף ושמונים בשעה 793 חלקי 1080 זה בין מולד למולד לכן יש אומרים צריך לחכות בבדון הבן עד שיעבור שיעור זה לכן אם נולד למשל סמוך לערב ועברו 30 יום אבל עדיין לא עברו כל העשרים ותשעה ימים שנימים והוא רוצה לעשות בדון הבן, לא יעשה. כך יש אומרים, הלכה לא כך. הלכה לא צריכים לדקדק על פדל. כתב תשתג. כך כותב גם כן הגאון יחבץ, ספר מורוכסיה, שבדון הבן לא תלוי בזמן הזה, אלא תקף, דרך 31, אפילו לא עברו 29 ימים שנימים, מותר לעזור פדון הבן. אז לכן, ידחי את זה למוצאי שבת. בכלל כבוד שבת. זה לדברים שכבוד שבת. טוב הדבר שגדור צפרניים, אם יש לו צפרניים, תגדור אותם. מה יפה שיבוא? עמדיים כמו מזלגות. מזלגות כך. לכן צריך שיהיה כבוד שבת. חכם אחד נראה לתלמידיו בחלום, ראו אותו עצוב ובוכה ומאנשים אותו בשמיים על שלושה דברים. האחד היה מדבר בחזרה, ואני כבר התפללתי, לכן הרשה לעצמו לדבר בחזרה. ועוד דבר שלא היה גוזר צפוניו בערב שבת, היה נכנס ככה עם צפוניים ירוקות. האם אנשים אותו על זה? וכאן צריך לזהר בזה. גם זה כבוד שבת. כל הדברים של כבוד שבת. לכן, המוראים הקדושים, שכל דקה אחת שלהם לא תסולא בפז.
ועוסקים בתורה יום ולילה. אף פי כן בערב שבת היו מתפנים ועוזרים לבית שלהם. יש להם עבדים, משרתים, לא, זה כבוד שבת, שהוא בעצמו יעשה את זה. הולך מוליח את הדגים, הולך מבדיק את האש, הולך עושה ככה. מה שהוא יודע לעשות, הוא עושה. למה? הוא חכם גדול, ויש לו משרתים. שמשרת יעשה, לא. כשהוא עושה את זה בעצמו, סימן שהוא מכבד את זה. יש לו כבוד לדבר. היו הרבנים, היו עושים דבר כזה, כולם בשביל כבוד שבת. עבד הרחיסה בערב שבת, מצאנו זכר לזה, גם הגמרא אצלנו. מסכת סנהדרין, שם כתוב, הקדוש ברוך הוא דבר קשות עם דוד המלך. המלך צדיק, חסיד קדוש, מה מצאת לו? מצאת לו גרב של איסור. מה? אתה היית בורח משאול, נכנסת אצל אחימלך, הכהן הגדול. לא ספרת לו שאתה בורח משאול. ולכן דן אותו שאול המלך, כאילו הוא ידע את זה, שלח אותו בכבוד, לא, סגיל אותו למלך. הביא אותו למלך והרג אותו. 85 כהנים, כולם רואים להיות כהנים גדולים, בצדקם, יושרם, כולם נהרגו ביום אחד. מי הרג אותם? דואג האדומי. הוא אחרי שדל אותם בסנהדרין, בסנהדרין שלו. ויש שם ראש הסנהדרין, דואג האדומי, זה ראש הסנהדרין. אבל דעתנו, לא היה אדם הגון, לא היה אדם ישר. והוא העיד על אחימלך שהוא מורד במלכות. למה? בא אליו דוד, במקום שסגיר אותו למלך, היה חושד בו שאול, שרוצה לקחת את המלוכה בכוח, למלוך במקומו. כן, והיה רס אחריו. והוא דוד, מסכן לפי תומו, נכנס לו עיר הכהנים, וקבלו אותו בכבוד. היה חתנו של המלך. כן, ודן אותם למיטה. 85 כהנים. באו להרוג אותם, תן זה על ראש הצבא. מי ראש הצבא? אבני בנר, היה צדיק. אמר לו, תסב, תן פקודה לחיילים שלך שהרגו אותם. לא רוצה, אני לא רוצה. מה, אני צריך צבא שלך? קח את הבגדים. מדליה וכל זה, קח! זרק אותם על השולחן. אני לא צריך צבא. אני אלה פשוט. לא, אני לא גם בכהנים. הלך וקרא את דואג האדומי, הוא היה תמיד חכם, אוי ובואי לנו, תמיד חכם. והוא שלח ידו ולקח והרג 85 כהנים. איזה תמיד חכם יעשה רציחה כזאת. היה קשה מאוד. אבל מי גרם את זה? דוד. אם היה אומר לו שהוא בורח מהמלך, לא היה עושה כך. וכן אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, עד מתי יהיה עבור לזה בידך? תבחר לך אחד משתיים, או שתפול בידי אויב ויהרוג אותך, או שזרעך יחלה, יפול בידי אדם רשע ויהרגו את זרעך. אמר מוטב שאני ולא זרעי. זרעו זה מלכות בית דוד, כן? וכך היה. יום אחד קם דוד בבוקר, השכים כדרכו, וראתה איזה ציפור יפה. זה שטן, נדמה לו כמו איזה ציפור יפה, כמו תוכי, יש בו צבעים שונים. הוא ראה את זה,
תחיל לרוץ אחריו, ותפיס שפות, ותפוס אותו. ונגח קו סף הארץ, והגיע לאחיו של גוליית, ישי בנוב. כן, הגיע שמה, תפס אותו, אמר, זה שהרג לאחיו גוליית, תפס אותו, רוצה להרוג אותו. אבישי, ואני לא יודע את כל זה, אבישי מצוריה, נכנס לתומו בבית המרחץ, להתרחץ, לכבוד שבת. פתאום רואה יונה, עומדת לפניו, מטרפת בכפיה. אמר, כנסת ישראל דומה ליונה, כפי יונה נחפה בכסף. כנראה במלכות יש איזה בעיה. בא לביתו, איפה דוד? דוד אלא, הוא אבישי מצרויה, היה ראש הסנהדרין, היה חם גדול. איפה דוד? דוד הלך בבוקר ולא חזר. לא יודעים איפה. קרא שם מפורש, לקח סוס בסוסי המלך, סוס אביר, וישב עליו. פשוט הסנהדרין. אסור להשתמש של ביתו של מלך, אבל רק אצל החכמים, הרשו לו. אמרו, כיוון שיש תקנה, הלך על ידי שמות הקודש, קו סדו הארץ, והגיע לשמי בנו. הרסע הזה, לוקח היה את דוד, מעיף אותו למעלה, נמדת את המחרב, כדי שפועל על החרב ויירג. והנה, בא הגיע יש אבישי, ראה את המחזה הזה, ועודו ברקיע, באוויר, מרחב באוויר. אמר לו, מה העניין? אמר לו, אני בקשתי מהקדוש ברוך הוא. אתה מלך של ישראל, תפעול בידי הרשע הזה, תקף מיד, אמר שם, והוריד אותו על מי מנחות. הוא עצמו אין חבוש, מותיר עצמו בית האסורים. אבל אבישי בצוריה, הוא עודד אותו בכבוד, בשלום, וישב על הסוס ועל ידו, והתחילו לחזור. בדרך, כשהיה אבישי רץ ללכת להציל את דוד, עבר מקום אחד, הייתה עורפה, זה עמו של גוליית. כן, הייתה יושבת, והיה בידה זה שטובים בו את הצמר. פלך, כפיה תמכו פלך. היא הייתה יושבת עכשיו אותו. קלטה אותו, ידעה שבא להציל את חברו דוד, לקחה את הפלך, זרקה את זה עליו, עד מעל ראשו. מנס היה, לא פגע בו. וירד. ילד, תן לי את הפלך, נפל לי. הוא ידע שכוותה רעה היה לפגוע בו. הוא ירד מהסוס, תפס את הפלך, דרק זה על הראש שלה והרג אותה. והרג אותה. חיל, זה ישבי, הרוס אחריהם. אחרי שהטיל את דוד, ושיב אותו על הסוס, והיו חוזרים לארץ ישראל. זה רץ אחריהם, לתפוס אותם. הרשע הזה, רצה להרוג אותם. אמר לו, אבישי, מה אתה רץ אחרינו? תראה איפה עמך, תראה מה עושה עמך. הוא פנה ראשו, והוא מסתול המת. עזב אותם. התעסק בכבורה של אמא שלו. כן. כל זה בבית הגמרא. מה למדנו מכאן? אבישי נכנס לבית המרחץ להתרחץ בערב שבת. כל זה היה ערב שבת. זה למדנו גם כן כבוד שבת. כמה שאפשר, כמו שהגמרא אומרת, רבי יהודה ורבי אלעאי היה
שם לפניו עריבה מלאה מים חמים, היה רוחס פניו אליי ורגליו, ולובש בגדי שבת. בדומה למלאך השם צבאות, זה לשון הגמרא. כל מעשה בחסיד אחד, זה ביהודה ברבי אלעאי. וכבור המקום מנחתו, יש ידוע היום, קבר רבי יהודה ברבי אלעאי. זה חסיד. מעשה בחסיד אחד, זה רבי יהודה. לכן, ירצו שתפללו עלינו, השם יצילו, שיצילו אותנו בכל גזרות קשות ורעות, גזרות טובות. כמו התורה, כתר תורה עליה כולם. כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, עליו שלום, שלושה כתרים הם, כתר כהונה, וכתר תורה, וכתר מלכות. והתורה עלית הכולנה. למה? זה אומרת הגמרא ביומה עם בית. אומר, יש שלושה כלים בבית המקדש שעליהם היה זר זהב בכיף אותם. מהם שולחן, שולחן הטהור, שולחן הפנים, מזבח זהב, וארון הברית, הכל כתוב, ועשית עליו זר זהב סביב, זה כתר, על המזבח טהור זה מלכות, שולחן עושר סמי מלכות, על מזבח הזהב זה כהונה, מי מקטיר המזבח הזהב? כהנים, ועל ארון הברית זו תורה שיש לוחות הברית, ועליו כתוב שמה ועשית עליו, בכולם כתוב עשית לו, וזה כתוב עשית עליו, זה זהב, הוא ענית הכולנה, אין למעלה מהתורה. כך אומר רבן שמעון אומר חי עליו ושלום, זה אהבת התורה, אדם אוהב את התורה ואהבתה תשגה תמיד, כמו שאמרו רבותינו. כהונה זכה אהרון הכהן וזרעו אחריו. מלכות זכה דוד המלך וזרעו אחריו. כתר תורה מונח ועומד. כל הבא לתורה בא יתון. כהן, אדם לא יכול להיות כהן. מלך לא יכול להיות. על הכיפק, יהיה מלך. אבל ארון הברית, כתר תורה, מונח ועומד בכרם דוד. כל מי שרוצה, אהלן וסהלן. תגידו לו, תהיה קודם בשבט זה. לא צריך שבט. כל הבא יבוא ויתור. חלקו אדם יעסק בתורה. כל יהודי, אומר הרמב"ם. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה. בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל איסורין, בין בעל אישה ובנים. כולם חייבים לקבוע זמן ללמוד תורה ביום ובלילה שנאמר, והגית בו יומם ולילה. כל יהודי יודע לקרוא, יעשה ספרי הכנה, דברים שהוא יכול להבין אותם. יכול ללמוד גמרא, גמרא. לא יכול ללמוד עין יעקב, ללמוד עין יעקב. עושה ללמוד משנה ברורה, ללמוד משנה ברורה. שולחן ערוך, שולחן ערוך. מה שיכול להבין. אחד מרבה, אחד ממעיט, יקבל לבוא לשמיים, יאללה בבית שלו, בא הביתה. יש שיעור, בדרך כלל שיעור. מי בשכונה שלו שיעור? מה יעשה? ייקח ספר, יישב וילמד. לא יישב בטל. מדלה יוסיף, יוסיף. מדלה יליף, כתרה חייב. זה הלל הזקן אומר. מדלה יליף, כחייב מיתה. דבר, יהיו חיינו, רק הבינו, התורה. ואם לא חיים, אז בעל מיתה, המיתה זה יותר טובה לו.
היה גאון אחד, רבי יוסף בר סולובוביץ', ואביו של הגאון רבי חיים מבריסק. אבא שלו היה מהאברכים הכי חשובים בישיבת וולוז'ין. הוא היה נכד של רבי חיים וולוז'ין, ראש הישיבה רבי יצחק וולוז'ין. יושב אחד שביח, אמר, יש גאון אחד בדורנו, רבי שלמה קלוגר, גר בברודי, איזה חכם גדול. הוא אמר, כמה שאלות שהיה לי מסובכות, הלכה למעשה, פניתי אליו, גט פותני את כל העיות האלה. אין כמו מורה הוראות בישראל. נכון, אתם לומדים, יפה, אבל צריך ללמוד הוראה. לא רק על המדרש אלא המעשה. ישאלו אתכם שאלה בהלכה. מה, אתם יודעים גמרא? טוב, אז מה? צריך לדעת את ההלכה. הוא שמע את זה, רבי יוסף סולובוביץ' שמע את זה, ולקח מוסר. לקח את זה ללב. ככה משבח אותו. אני מוכרח ללכת אצלו, ונמוד ממנו איך הלכה, איך פוסקים הלכות. כך חליט בלבו, אבל דעקה, אין לו כסף. צריך לנסוע מרוסיה, זה מקום של השיבה ולוז'ין, עד ברודי, זה מדינה אחרת. זה לא כסף, הוא אין לו כסף. מה לעשות? היה בצער. לילה אחד הלך בבית המדרש, והשניים יושבים מדברים ביניהם. התקרב, ואחד אומר לו, מה דעתך, אנחנו ניסע לעיר הברודי? אומר לו, כן. מי הסיע אותנו? יש עגלה פה, עגלון, מדבר איתו, שמחר בוקר לקח אותנו לעיר הברודי. שם יש מסחר, אפשר לעבוד, להרוויח. והנה קוראים את העגלון. בוינה, אנחנו רוצים מחר לנסוע. זה דרך 3 ימים בעגלה, במרכבה. קודם לא היה מכוניות, אבל היה מרכבה, סוסים. כן, אנחנו נגיד, תכינו אותם, בשביל מחר הבוקר אנחנו נוסעים. נוסעים לדרך. הוא שמע את זה, שמע. מי היה מביא אותו לברודי? ונזמן לברוך השם. תקרב לעגלון. אמרו, אדוני, עשה עמי טובה. תקח אותי בתור עוזר, עוזר שלך. מקום מה שתבקש ממני, אני אעשה. אם אתה עייף מעט, רוצה שאני אנהג את הסוסים במקומך, אני אעשה את זה. מה שתגידי תעשה. וקודם כל, אני צריך לזפת את העגלה, את הגלגלים, כדי שיעברו יפה, מהר. לך תביא, שם יש חבית של זפת. הוא לא מעלה מסכן, לא נגע בזפת. יש ידיים רכות, עדינות, כמו בשר ילד קטן. אבל מה לעשות? זה, הוא צריך להיות עוזר שלו. הלך הביא את החבית הקטן הזה של זפת, ותחיל לזפת את העגלה, לזפת אותה, עד שנתבקע העור של היד שלו. לא הסכין, קבל עליו. רוצה לנסוע לברודי, להרב רבי שלמה קלוגר, שלמוד ממנו תורה, הוראה. אחרי שהוא עשה, הלך להביא, אמר לו, תלך להביא תבן להכין את הסוסים. כן, לא יצאו רעבים. הביא לו תבן, בא להכין את הסוסים. לא שם לב, סוס זה סוס, אין לו שכל. לקח את הרגל שלו, הזנב שלו, וקע אותו על פניו. וכמעט וקעו פניו. ונעשה לו
זה פנים, זה ככה, כמו גולה, במכה הזאת. סבל, כל זה אפשר. זה העקר שהגיע לארבית. הוא עלה, העגלון תפועה על ידי, ושני סוחרים בפנים, בשביל ככה קייף. וזה יושב על יד העגלון. כל זה זמן, תרד פה, תביא זה, תביא שם. והוא עושה, עוזר שלו. אחרי יומיים של נסיעה, העגלון היה עייף. לא רן, לא נח, יום ולילה. היה עייף. אמר לו, תשמע, עכשיו אני עייף. אני אמסור משכות של סוסים בידך, ואתה תנהיג את העגלה. ואני אלך בפנים, אשב מעט, אשכב מעט. טוב, אדוני. הוא הסכים, אין לו ברירה. הוא נוסע. והמושכות, תחיל לחשוב, איזה חידוש אני אומר לרב, שיאמין, ויתן לי את החכמה שלו. כן? תחיל לחשוב באיזה סוגיה, סוגיה אחת עמוקה, קושות, תרוצים, הרמב"ם כתב כך, הצפות כתבו כך, מרשה כתב כך, זה עובר בתוך המוח שלו. ממילא, המושכות, יד שלו, תראה את המושכות, תרפו ידיו. המוח שלו והרמב"ם, המוח שלו בגמרא. הסוסים ראו שאין מושך דרך אותם, ירדו מהמסילה, הלכו בתוך נחשב בתוך אבות בתוך היער, והיה איזה מקום גבוה, העגלה ירדה מלמטה, דף העגלון קם, פתח את עינו, איפה אנחנו? לא מסילה ולא כביש, לא שום דבר, בתוך היער, תפס אותו, יא אבל יא טמבל! אמרתי לך את השם לב, למדת אותה שהסוסים עברו. נתנו סתירה אחת, שתיים. אתה טמבל! אתה לבור עם הארץ. מה יעשה? צודק העגלון. הוא מסר למשכות ויהיו. זה הולך, נרפים, הם נרפים. שישה המוח שלו והרמב״ם. בקצור, עברו עוד, הוא סוף סוף עגנון ותיק מנוסה, ידע מאיפה זה נפלו, חזר לאט לאט לאט, מצא את הכביש, והתחיל למסוף הלאה. בכל הדרך, מחרף אותו, מגדף אותו, יא טמבל, יא אהבל, אתה לא שווה כלום. אתה לא יודע כלום. טוב, את בני, אחרי יום אחד, מהשלושה, יומיים עברו, עוד יום, זה שלושה ימים. הגיעו לברודי. הגיעו. אומר להם העגלון, הגענו אל מחוצותינו. אתם יכולים לרדת. ירדו, שלמו לו את הכסף שלו, בתוכם גם הוא ירד. הרב, רבי יוסף, ירד. והתחיל לשאול אנשים, איפה גר הגאון רבי שלמה קלוגר? אחד אמר לו, ככה, תלך שעה, תלך דעתו. טוב. בסוף, מצא את הבית. כולם תמאים עליו, מי זה נער כזה, שאין מי רבי שלמה קלוגר? מה יש לו אצלו? אבל לא שאלו אותו, הוא הגיע, נכנס לתוך ביתו, מה רואה? רבי שלמה קלוגר, נכנס נער אחד, חוזפת, חוזפת, לחלך, בשעה שמשך את העגלה, עידיו כולם שחורות כמו פחם, כן? ולגלים מלוכלכים. אמר לו, מי אתה? מה אתה רוצה?
ולא אני נכד של הגאון רבי חיים וולוז'ין. טוב, מה אתה רוצה? אני באתי ללמוד מכבודו. יש לך המלצה מרבי יצחק וולוז'ין שאתה כך? אבל לא, אין לי, לא אין לי שום מלצה. ואתה מזייף, משקר עליי. אם היה לך איזו המלצה, טוב, יכול להאמין בך. למה אני אאמין לך, אדוני הרב? אני, תרשה לי, אגיד לך חדוש אחד. טוב, תגיד. תחיל לומר לו איזה חדוש בגמרא. איזה פלפול עולה ויורד ופלפל, הרמב"ם, תוספות, הכל על ספרותיו. איזה חכם. הוא תפלא. ממש גאון. אבל לא, תסלח לי שאני חשדתי בקשרים. לא ידעתי שבאמת. אז עכשיו, הבגדים האלה לא נעים לך. יש פה אמבטיה בבית, קנית לבית, תרחץ יפה, תוציא את הלכלוכים האלה, כן? אמר לו, אדוני, תראוני שאני שחרחורת, שזפרתי את שמש. נכנס לאמבטיה, תרחץ יפה, נתן לו בגדים משלו. איזה בגדים, סמוקינג, יפה, ככה. אחרי שיצא, אבל עכשיו אתה תמיד חכם. מחר, ושיל העמון שאני חשבתי בקשרים, אתה תדרוש במקומי, ואני אכפר את העמון הזה, ואתה תדרוש מחר במקומי. כן? אדוני, באתי ללמוד, לא באתי לדרוש. לא באת, לא באת. מה אני גוזר עליך? אני מרד אתרה. אתה מחר תדרוש במקומי. אני כל שבת דורש בשעה 4-5 באים אליי כל תלמידי חכמים ואומר להם דברים. טוב, טוב אדוני, אני ככה אעשה. שלח רבי שלמה קלוגר, בית דין, קרא את השמש של בית דין. רוס מהר, תעשה מודעות. חכם גדול בלעיר. כל הקהל מוזמן לבוא לשמוע דרשה. מחר בשעה 4. טוב, הלך, עשה את המודעות, פיתלה אותם, שמע זריז. עשו את הכל. והוא עמד בדרוש, באו כל התלמידי החכמים, כולם בפניו. אומר לו הרב, אתה מבייש אותי, כולם אלה תלמידי החכמים, דבר דברים בטעם, שלא, ומה הבאת לנו? כן, תכין, תכין טוב, טוב, בסדר אדוני, בסדר. הוא הכין, בלילה ישב, למד איזה סוגיה אחת, שמחר ידבוש. בא בשעה 4, מתחיל לדרוש. קהל גדול, כולם תלמידי חכמים. איזה דרשה, איזה פלפול, על הכיפק. בתוך הבאים בא האדון שלנו, העגלון. יוקי בא, חכם על העיר, צריך לשמוע את הדרשה. בא ישב, מסתכל. זה יהיה העוזר שלי. שאני הקיתי אותו, וזדיתי אותו. אחרי שהרב פתח את פיו ועומד דרשה, כולם פערים מתפיהם. כמו ששותים מים בעצם עונם, כן? הוא התחיל לבכות. התחיל לבכות. איך שלחתי ידי, איך רבסתי לו סטירות, איך מזיתי אותו. אלה ששמעו נדון, מה אתה משוגע? מה אתה בוכה פה? מה זה? הרב דורש יפה. מה אתה לך? צריך לבכות. אמר כן. התחתיי, אני מזכיר היום, זה היה עוזר שלי בעגלה, אני רבסתי לו, קטעים לו, לא ידעתי. אמרו לו, אין בעיה, הרבנים צלענים, נכס לו,
תבקש לו סליחה, הוא יסלח לך. דבר, אין לך מה לדאוג. חכה, תהיה רב ידרוש. גמר, שעה חמש, גמר הדרשה. תקרב, כולם, מולחזק ברוך, שרקח, שרקח. לא? אז טוב, אחר הוא כולם. תקרב, הגלון הזה. תקרב, קרה על קו. מתחיל לשק את רגליו. אדוני הרב, תסלח לי. לא ידעתי שאתה אדם גדול. לא ידעתי. לא הייתי מעז. להקוץ אותך, להקריס לך. לבזוז אותך. זה לא כבוד. לא ידעתי שאתה אדם גדול. אבל הוא, קום, קום על מלכך. אני סולח לך. סלחתי כדבריך. אם היית מכה אותי, שאני לא יודע ללמוד תורה, בסדר, אתה צריך לבקש לך. אבל אתה מכה אותי, שאני מור אמר, אצלו יעגלו עגלון. באמת לא עגלון אני, ולא אבא שלי עגלון. אתה לא עגלון אני. נשק לו את ידו, ואללה. תראו איפה הוא מגיע, אהבת התורה. לקבל כל הצעות האלה, בשביל שיגיע להגאון, ללמוד ממנו הוראה. ככה, בהבטא תשגה תמיד. באדם צריך לעסוק בתורה, אין לך למעלה מהתורה. כל אדם ואדם, לשים את בעליו ללמוד אל התורה. כמו שכתוב בגמרא, בקדושין, דף פבט, אמר בי נאוריי, מניח אני, כל אומנות שבעולם, ואלי מנמדת מני אלא תורה. לכאורה, יש משנה להפך. רבה גמליאל, בנו של ביהודה הנשיא, אומר, כל תורה שיהיה למה מלאכה, שפה בטלה, ברית עוון. כן, איך הוא אומר? לא מלמד רק תורה. זה ההבדל. רבי נאוריי, יודיע את בנו, שכל זך, שיח גאוני, מה שלומד קולט אותו, זיכרון נפלא, תפיסה מהירה, כל הקשורים, יכול להיות להיות גדול הדור. למה יש לך דול מול עבודה? אלה מלמד לתורה. אבל יש, לא כל אדם סובל את זה. יש אדם, צריך לא, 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 לא כל מוחס הווילה. כמו שיש הגמרא בפסחים, קופת ג' רב אומר לו לבנו, תרב עמך הרבה ולא שתי עמלתה שתי תמלחם, בוא אלמד אותך הלכות מלכות, דרך ארץ. זה לא כל אחד מבין, אבל כשאדם מסוגל, תמיד חכם ושקדן, אוהב את התורה, גם התורה אוהבת אותו. אני אוהבי אהב, משחרי ימצאוני. כן, זה לא שלמד תורה. לכן כל בני אדם, שיש להחנן אותם הקודש ברחו, בנים טובים, שיש להם תפיסה ומהירה. ידעו, ויעלו מעלה מעלה, לעמך כולם צדיקים, תברך בתלמידי חכמים. איפה שתלך, תלמיד חכם. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהדוואי אלוהב, ללמוד ללמד, לשאול ולעשות. אין לך טובה בעולם כמו אדם שיש לו בנים תלמידי חכמים. אתה רואה, אומר המדרש, דוד המלך, יש לזמור, אומר את זה בשמחה, השם בעוזיך ישמח מלך. וישועתך מה יגיד מאוד? תאוות לבו נתת לו. ויש מזמור כולו כמו תשעה באב. שומרה נפשי, כעני ואביונני. ישב בארץ, אומר המדרש, ישב בארץ והיה אומר, עני ואביונני. מה זה? פעם משבח, פעם ככה, כשהיה רואה ברוח הקודש, היה מסתכל בנכדים שלו,
היה רואה תלמידי חכמים, כמו יהושפט מלך יהודה, כמו חזקיה מלך יהודה, כמו ישעיהו, כאלה גדולים, ענקים בתורה, בתורה במצוות. היה שמח. בעוזך ישמח מלך, בשעתך מה יגן מאוד. פתאום ראה, היה אחז, היה מלך רשע. יואיו יקים, מלך רשע. כתובים כאלה, ראה אותם, חשדתו. יושב בארץ, אני בביון אני. אין לך אדם עני שלא מניח בנים תלמידי חכמים. בנים חטאים, הוא עני. אדם שיש לו בנים תלמידי חכמים, זה כל העושר שלו, כל החמדה שלו. אשרה באשר חלקו. הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, ידלו ביניכם לתורה, לחופה, למצוות מעשים טובים. אמן. לכן יהיה רצון, ונאמר אמן.